מי שטוב לו ושמח, כף עמך. מי שטוב, תעשי כפיים. תעשי כפיים. כף עמך. מי שטוב טוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח, לו ושמח שעמך. יולי, תעשי כפיים. תעשי כפיים. עם הלשון, עם הלשון, שיר עם הלשון. אבא. יולי, בוא נעשה. כולם מקישים בלשון. כולם מקישים בלשון. כולם מקישים בלשון. מקישים? כולם מקישים בלשון. ידיים למעלה, על הראש. על הראש? תעשי על הראש. מה, אתה רוצה לעשות עכשיו על הראש? 1, 2, 3. מספיק עד פה. תעשי, איפה יולי? איפה יולי? איפה יולי? איפה יולי? תעשי איפה יולי? תעצמי עיניים. קוקו. איפה יולי? איפה יולי? איפה יולי? שימי ידיים על העיניים. איפה יולי? תעצמי עיניים, שימי ידיים. שימי ידיים על הראש. על העיניים. שימי עיניים. כולם מוחאים איתי כף. תעשי כפיים. טוב, אז תעשי כלב. הכלב בבטן הולך הכי חזק פה נראה אז לי. תעשי כלב. איך תעשי עושים? בטן, תעשי בטן. תראי לנו. תראי לנו בטן. תראי לי איפה הבטן של יולי. איפה הבטן של יולי? איפה הבטן של יולי? מה, ככה בשידור חי? יולי. ככה, תראי לנו איפה איפה הבטן. הבטן? יולי, לא רוצה לראות את זה? בטן? קצת. פעמיים עשתה היום, מספיק לך.